בוא נעלה. עוד לא. מה? עוד לא. נו, אני יודעת שאתה רוצה את זה. אני רוצה את זה. כן? ואיפה את יודעת שאני רוצה את זה? טלפתיה. נו, אני לא רוצה את זה. מה זאת אומרת? כאילו, אני רוצה את זה. אבל לא ככה. אני רוצה אותך. לא, נו, באמת. אני מגיע לפה. ישר עולים למעלה. שים את זה. לא, נו, די. לא רוצה את זה ככה. היה לי משהו נחמד. נחמד. נחמד זו סתם קלישאה משעממת. וואלה, לא. נחמד זה להיות אדיב, זה לכבד אחד את השנייה. מכבד. אתה אף פעם לא מכבד אותי. אני מנסה לכבד אותך עכשיו. לדבר אלייך כמו בן אדם ולא כמו איזה מזרוד באיזה חדר. בחייאת, דברי איתי. מה? על מה? לא יודע. על מה שבא לך. מי את בכלל? נו, נעמי. מה? לא יודע, נגיד הספרים האלה שיש לך פה. מה זה החרא הזה? אישה מסורסת, דברים שונאים נשים. את בכלל קוראת את השטויות האלה? מה אכפת לך פתאום? נו, קראת את זה? כן, ברור. ומה למדת מזה? שאני פמיניסטית. מה זה פמיניסטית בכלל? נו, בוא! לא, נו, ספרי לי. אולי תפסיק להיות כזה אנטי. אני אנטי. אני מנסה לדבר איתך, לנהל איתך שיחה אינטליגנטית, להסתכל לך בגובה העיניים. בחייאת. את בכלל מסוגלת לזה? את לא מסוגלת לזה, אה? וואלה, את כולך פשוט ראש נפוח ואין לך כלום בפנים שם. באמת, זיוף אחד גדול. אני כן אינטליגנטית. אתה בא? לא. עזוב מפה. בסדר. בוא נעלה.